אם יש לי מחשבון, כמובן אני עוד לא כאילו, אבל זה שאין לי זה, נראה לכם שזה מציק, לי זה רק יותר קל. אז למה אני צריך להתעסק עם המחשבון בזה? ההגדרות הבסיסיות של סינוס, קוסינוס וטנגן, לשער זווית. כאילו עשית המשולש של שער זווית? כן. כן, אבל היחס היה נשאר. כן, היחס נשאר. האורך משתנה, היחס. בגלל זה מותר להשתמש במודל המשולשי הזה. האורכים כמובן מושפעים, אבל היחס נשאר. לא, אין חשיבות, זה מה שעניתי לו. אתה יכול לכתוב ארק סינוס, אתה יכול לכתוב קוס סינוס, רק מה שמה שאתה כותב פה יתאר את הזווית. אם אתה עם טנגן זה שתיים, אם אתה רוצה לעשות את זה, זה היה סינוס, אם אתה רוצה לעשות את זה, זה היה קוסינוס. אתה יכול להגיע לתשובה בלי אז זה שתיים, ארק טנגן של שתיים. מה זה גמא? גמא זה ארק טנגן של שתיים. אני לא כל כך מבין פשוט את הבעיה. כן, למה איקס שווה? לארק סינוס 3. כן, רק שלא יכול להיות שיהיה 3, סינוס נע בין 1 למינוס 1. ועכשיו למה שווה? לארק סינוס 0.7. אז מה קורה באמת במקרה כזה? אין פתרון. מה קורה כשאין פתרון? אין פתרון. כן, למה זה שווה? ולמה זה שווה? לא, טנגנס יכול חופשי. טנגנס יכול חופשי. אוקיי, דוגמה נוספת. שאני מוסיף כרגע לזהויות. חשובים מאוד. פיתוח הראשון הוא סינוס X ועוד קוסינוס MX. שימו לב שהפעם שני המקדמים הם ה... אחד. אני לא כותב כרגע למה זה שווה, אני רוצה לפתח עוד צורה לאותו ביטוי. אני אראה שתי אפשרויות. אני מראה שתי שיטות, תראו, אני לוקח את סינוס mx, פלוס מינוס כמובן זה יכול להיות, זה לא משנה, קוסינוס של mx. עכשיו אני מכפיל, כמובן שאני פה מעוות משהו, אני צריך לשלם על זה, אני מכפיל פה בשורש 2 חלקי 2 וגם פה בשורש 2 חלקי 2, ובגלל שעשיתי זאת, אני מכפיל ב-2 חלקי שורש 2.
תסכימו איתי שקודם כל לא שיניתי שום דבר? אני בסדר? מבחינה אלגברית? כן, הכפלתי בעצם פי כלום, נכון? אני מעתיק את סינוס mx, ובמקום שורש 2 חלקי 2 אני כותב קוסינוס של 45. אני מעתיק את קוסינוס של mx, אני כותב סינוס של 45, ואני כמובן כותב שורש 2. אני מקבל סך הכל שורש 2 סינוס mx פלוס מינוס 45. וזאת נוסחה סופר חשוב. כדאי להכיר אותה, כי היא תעשה לכם הרבה מאוד עבודה כשאתם תסתדרו. אחד הפיתוחים הכי חשובים שעשיתי עד היום, כי אתם נוטים לשכוח אותו. בדיוק כמו המשפטים שאתם נוטים לשכוח בגיאומטריה. נוטים לשכוח אותם ולא פותרים בגללו. גם פה פיתוח שבגללו אתם אחרי זה לא מצליחים לפתור אותו. כן. למה שורש 2 כפול שורש 2? שתיים זה שורש 2 כפול שורש 2. פיתחתי את הזהות בדרך מעניינת, כי רציתי להראות לכם את הדרך המעניינת הזו דווקא. עכשיו אני אפתח את אותו דבר בעזרת פיתוח אחר שכבר עשיתי. אני עושה כמה פיתוחים עכשיו שהם מאוד מאוד חשובים. הם תוספת על הזהויות שלכם, הם כתובות בדף הנוסחאות שלכם. כל דבר הזה כתוב בדף הנוסחאות שלכם. רשום בספר? לא, לפי דעתי זה לא כתוב בספר, כן כתוב בדף הנוסחאות. איפה אפשר להשיג את הדף נוסחאות? שלחתי לכם אותו במייל. כתוב נוסחאות, במכינה. זה לא, חשבתי שזה דף נוסחאות אחר. אוקיי, דרך נוספת, שימו לב. סינוס mx פלוס מינוס קוסינוס mx. מה המקדם פה? אחד. מה זה אחד? טנגנט של 45. האם אני צודק? אז מה כתוב פה? סינוס של mx פלוס מינוס סינוס של 45 קוסינוס של 45, קוסינוס מה? mx. מה כתוב? קוסינוס של 45, סינוס mx, קוסינוס 45 פלוס מינוס, קוסינוס mx, סינוס של 45. מה כתוב? סינוס של mx פלוס מינוס כמה? 45 חלקי שורש 2 חלקי 2. מה כתוב פה? שורש 2 סינוס של mx פלוס מינוס 45. יש? הראיתי לכם את זה מעוד כיוון. אבל אני לא סתם מראה את זה, כי צריך לשלוט בטריגונומטריה מכל הכיוונים. זה לא הטריגו של הבית ספר. מאוד קל, אני מסכים איתך. זה לא הטריגו של הבית ספר. הטריגו של הטכניון, ואתם תתרחו את זה המון בטכניון. ספוטים שם קוראים לא תופס פה. תופס אבל רק בחלק ההתחלתי. בחלק המאוד התחלתי. ועכשיו יש לנו כבר סרטים שזה הטכניון. יש שם הרחאות באמצע, כל רגע אתה רואה בזז, בזז. אתה צודק. מי זה? מי זה עזבו? לא, הייתי יודע. אתה גם לא יודע. אני מת לדעת מי זה עזבו. אני רוצה שהוא יציג את עצמו למצלמה. תגיד.
אני הזבוב של אופקים. ב. מי? רשע. רשע? למה? טוב, פיתחנו פעמיים בתוך דבר, לא סיימתי, אבל יש לי פה פיתוחים חשובים מאוד להראות לכם. מה שאני כן יכול להגיד לכם, זה כמעט השיעור האחרון שאני הולך לפתח בו כל מיני פיתוחים מתמטיים. כן, מכאן אני הולך לשחק עם כל הפיתוחים האלה. וגם השארת בשיעור שעבר. מי? לא, אני חושב שהפעם זה, אם אני אסיים היום זה יהיה סביר. תמיד אפשר לפתח עוד ועוד דברים, אבל אין לזה כבר סוף. אבל אלה פיתוחים שאני יודע שאתם תשתמשו בהם המון. אז אני מראה אותם. עכשיו, אני רוצה לדבר על... אני כותב פה שנייה משהו ממתחת, שהוא כמובן ברור לכם, הוא מקרה פרטי. סינוס X ועוד קוסינוס X יהיה שווה לשורש 2, X פלוס מינוס 45. כן, זה די ברור, נכון? זה אותו דבר, רק במקום M, אין שם M, אז יש רק... עכשיו אני רוצה לקחת את סינוס X, פלוס מינוס קוסינוס X ואני רוצה להעלות את זה בריבוע. אני מפתח כרגע שני ערוצים. זה ערוץ אחד. למה זה שווה? שורש 2 סינוס X פלוס מינוס 45 בריבוע ששווה לשתי סינוס בריבוע של X פלוס מינוס מה? 45. חשוב. אז אתם רואים שתי סינוס בריבוע של X פלוס מינוס 45 אתם יכולים לפצל את זה למשהו כזה. אל תשכחו שגם זה חבר של קוסינוס זווית כפולה. כי שתי סינוס בריבוע אלפא קשור איכשהו לאחד פחות קוסינוס שני אלפא. הדברים האלה מתחילים קצת לבלבל כי זה קשור אחד לשני. זה לא חצי זווית? לא, אם זה שתיים אז להפך, זווית כפולה מעבירות. דרך אחרת, שהיא חשובה לא פחות, כן. בטח, ודאי, ודאי. החלטתי להפסיק עם זה כבר כי קלטתם כבר את הרעיון. לא צריך כל הזמן לדחוף עוד או עוד פרמטרים. לא מספיק, עשינו את זה כבר כמה פעמים. דרך אחרת היא כמובן מה לעשות? לפתוח סוגריים. יש פה כפל בקוצר. מה נקבל? שיטה שלישית לפתוח את הדבר הזה פשוט? סינוס בריבוע X פלוס מינוס. שני סינוס X קוסינוס X פלוס מה? קוסינוס בריבוע X ועם פה אני מקבל אחד פלוס מינוס מה? סינוס של שני כלומר סינוס X פלוס מינוס קוסינוס X בריבוע זה 1 פלוס מינוס סינוס של 2. סינוס X פלוס, אני כרגע רוצה לדון בנפרד.
עם רצון לעשות תומה. סינוס X ועוד קוסינוס X בריבוע, זה 1 ועוד סינוס 2X, וסינוס X פחות קוסינוס X בריבוע, זה 1 פחות מה? סינוס 2X. וכמה פעמים אני כבר ראיתי שהיה צריך לבודד את סינוס 2X? ודווקא לבודד אותו לשתי סין בריבוע X ועוד 45 מינוס 1. למה זה סינוס 2 X? תתנו לך דברים ככה, למה זה גם סינוס 2 X? שתי סינוס בריבוע אלפא פחות 1 זה מינוס קוסינוס של 2 אלפא. קוסינוס של 2 אלפא זה 1 פחות 2 סינוס בריבוע אלפא. אז 2 סינוס בריבוע אלפא פחות 1 זה מינוס קוסינוס של 2 אלפא. אז יש לי פה מינוס, אני לא זוכר אותם, אני יודע לשחק איתם. אתם רוצים לזכור, תזכרו. השורה הזאת בסדר? כן, זאת בסדר? פעם כתבתי פלוס, פעם כתבתי מינוס, נכון? בסדר הפלוס והמינוס? כן או לא? כן. סבב. אז הפלוס זה בסדר, זה הפלוס? ואם זה פלוס, אז פה זה פלוס? כן או לא? כן. אז את זה העברתי אגף. אז זאת זהות, אני רוצה לראות לכם למה זאת זהות נוספת. אני חושב שאתם אמורים לראות את זה. כן, כן. שתי סינוס בריבוע אלפא מינוס אחד. שתי סינוס בריבוע אלפא מינוס 1 זה מה? מינוס קוסינוס של 2 אלפא. אז הנה אני כותב מינוס קוסינוס של 2 אלפא. מה זה קוסינוס של 90 ועוד 2x? זה מינוס סינוס 2x פלוס, שזה סינוס. בסך הכל חבר'ה מנסה להראות לכם שהכל קשור אחד לשני. כמעט לא משנה לאן תפנה, בסוף תגיע לדברים שאתה מכיר ושאתה יודע אותם. רק מתפתחים להמון המון צורות. איזה צורה טובה יותר, איזה צורה טובה פחות, אני לא יודע. תלוי בה. תרגיל עצמו, אני לא יודע את זה. אני לא יודע. אוקיי? כמובן שגם פה אפשר לעשות את אותו תהליך ולראות שזה נכון. אני מסכם כרגע את הזהות הנוספת שרציתי פה לכתוב לכם. אלה הן זהויות חשובות מאוד, כמובן שהמעבר הוא דו-כיווני. כמובן שגם מפה אפשר להמשיך לפתח, אבל אין לזה סוף. אין לזה סוף, אבל באמת ניסיתי לפתוח לכם את העיניים מכל הכיוונים שאני בכל אופן פותח אותם. אני מאמין שאתם תעשו את זה עוד יותר טוב בסוף ממני. רק עניין של הרבה מאוד אימון, כן. הפיתוח האחרון זה שעשית שני חצים, הצד ימין. זה? כן, אבל פשוט פיתחתי. הנה. סינוס X פלוס מינוס קוסינוס X. כן, לא, אני מבין את השאלה, כאילו, רק קצת הסדר כרונולוגי, מה עשית שם בצד ימין? מה
אתה מדבר על הצד הזה או על הצד הזה? הצד הזה? כן. פתחתי סוגריים, זה מה שקיבלתי. וזה ועוד זה, זה אחד. וזה נוסחה שעשינו שתיים. אז אמרתי, זה שווה לזה. כתבתי. פעם אחת כתבתי את הפלוס, ופעם שנייה כתבתי את המינוס. ואתה רוצה תמשיך, והראיתי לך שאני יכול להמשיך לפתח ולהעביר אגפים ו... אין סוף לזה, אני עצרתי בשלב מסוים, אני יכול להמשיך לפתח גם את זה. אז יוצא זה אותו דבר, במינוס. כן. יכול להעביר אגף. איך הגעתי לשורה הזאתי? הזאתי? נפתח סוגריים. יש פה משהו בריבוע, פתח סוגריים. A פלוס B בריבוע, לא? איך נתחיל? A בריבוע ועוד שני D ועוד B בריבוע. דרך אגב? כמובן שאני מאוד ממליץ לכם חבר'ה לחזור על הפיתוחים האלה. מזה שמעניינים בראש, אף אחד עוד לא יודע טריק. זה שרק מקשיבים למורה והוא מראה את כל הרעיונות ומייצר את כל החשיבה ויודע איפה הולך לטעות ויודע להסתכל רחוק רחוק רחוק. הם צריכים להתאמן המון המון. כן. מה שאתה לא משאיר שם. לא, הנה פלוס מה זה נכון? אני צריך לך עוד זהות אם אתה רוצה. לא, לא, איפה תרצה לעצור? אולי תרצה לבודד את אחד? אולי תרצה לבודד את סינוס שני? אני לא יודע איפה תרצה לעצור. עוד זהויות ועוד פיתוחים. קצת יותר שתיים, אחד פחות סינוס שני. מה זה נקודות? כאילו אותו חשוב. קצת תמשיך. טוב, אישור, זה עודד את סינוס שני כתב, חייבוי. זה מגיע בסוף כבר לאן מינוס שני, מינוס סינוס שני, מינוס סינוס שני, נכון, כן. בשורה השלישית לפני הסוף. כן. זאת? כמה זה שתי סינוס בריבוע משהו מינוס אחד? לא תוכלו לעבוד. לפני חצי שנייה כתבו את זה. איפה היית? תגיד לי. רשום פה גם על הלוח. מה, רשום? רשום? לא, זה עליך, על המוזר. נכון. זה בסדר? עכשיו פה זה כתוב הפוך. יש פה מינוס. תקשיבו לי שנייה משהו לגבי טריגו. אתה לא יכול לדעת חלק מהדברים. ברגע שאתה יודע חלק מהם, אז אתה לא יודע כלום. כי אתה בכל שנייה תיתקע במשהו שאתה לא יודע. אי אפשר בטריגו לדעת חלק מהדברים. צריך לדעת את כל הדברים. זה מה שהופך את זה לקשה. כן, בבקשה, שאלות. כמה אנשים הולכים למשל לפתח את זה לעצמם בבית? תיתן את זה לשיעורי בית, נעשה את זה. יאללה, שיעורי בית. לפתח את כל מה שעשינו בכיתה לבד. אין לדעת. כמה אנשים מתכוונים לעשות את זה? להבנה. כמה אנשים מתכוונים להבין ולעשות את זה? עכשיו כמה אנשים מתכוונים לעשות. אוקיי, שיעורים.